בת כמה את? הגמר של המרוץ למיליון. יש לנו פה הישרדות. איך זה להגיע לגמר? צובט הלב. המקום הראשון. יכולה שבאתם. אז אנחנו משהו כמו שבוע וחצי אחרי. אני קיבלתי אפטר מהמילואים, וכמו שאתם רואים, הלק ירד, הוא החזיק לי לשבוע. ותראו מי כאן. שלום. זה השם שלי, זה הלוק שלי. קבלו איזו יפה ילדת היום הולדת. והנה כולנו הגענו, תגידו היוש. מושלמת. מהממת. בתיאבון חברים, בת כמה את? לא מדברים על זה, אבל בכל מקרה מזל טוב, למרות שזה לא היום. פשוט אני היום באפטר ואמרתי אין מצב שאני מפסידה, בוא נחגוג לך כמה פעמים, פעם אחת איתי, כל השאר יהיה בילדיי כי אני במילואים. ואני אוכלת לי פסטה עם פסטו, ימי אין מי טאמי. אורטליני? הזמינה טורטליני. זה בגללה. ליטרלי, זה בגללה. ממש טעים. וואי, התחדשי על המצלמה. הקינוח הגיע. בואו ניתן. זה טעים. היה צריך להגיע זיקוק, אבל לא היה להם. אז אנחנו ביום שאחרי, האפטר שלי ממש עוד שנייה נגמר. אני צריכה לחזור היום בערב לבסיס. אני על חצי בית, ואני עכשיו בדרך ליום הולדת של צופה שלי. וואו. תראו איזה יפה קישטו כאן, כל החטיפים, בלונים, עניינים. אומייגאד! שלום! וואו! ליה המקסימה חוגגת יום הולדת 8. אומייגאד, כמה הגיעו! ליה ממש אוהבת את סטיץ'. תראו את העוגה! האחיות שלי יעופו על זה, יעל וסיוון מתות על סטיץ'. יש מפיות של סטיץ', וגם הכל כחול ורוד ולבן, הנה גם זה סטיץ'. הפופקורן, וואי מגניב, קבלו גם על איפה ששמים חטיפים. אתן בכיתה ג' 3? כן! השיער שלי מתחרפן. אז אנחנו שבוע אחרי, קיבלתי אפטר קצר, ואני מזי מתרגשת כי אני בדרך לבת מצווה של צופה שלי. הגעתי! שלום לאשדוד. מה נשמע? אני בשירותים. בכל מקרה, אני סיימתי מ-7 בבוקר עד 3 בצהריים. משימה בשטח. הגעתי למוצב,
מוצב זה בסיס, פשוט כאילו של קרבי. התקלחתי ועכשיו אני מתאפרת. אני לא מתאפרת ביום יום במילואים בכלל, כי וואלה אין לי כוח וזה גם לא נוח לי, במיוחד כשאני בשטח מתלכלכת, מזיעה. אבל עכשיו אני מתאפרת לכבוד אירוע סופר מרגש שחיכיתי לו מלא זמן, שזה הגמר של המרוץ למיליון. היום יש את ההקרנה האחרונה, והיום סוף סוף אנשים ידעו מי ניצח, ואז ככה יפסיקו לשאול אותי מי ניצח. כאילו, אני כן יודעת מי ניצח, אני פשוט לא יכולה לספר. ואני סופר שמחה על מי שניצח. תכלס לא כזה אכפת לי מי היה מנצח, אם להיות כנה. אני לא חשבתי שאני אגיע לגמר על מדים. אני הייתי בטוחה שאני, לא יודעת, תבוא באיזה סמלה. כי אני מתארת לעצמי שמלא אנשים הולכים היום, מה זה להפציץ בלבוש. ואני כאילו אבוא על מדים. למרות שתכלס אני לא מבואסת, זה כאילו כבוד. תחושת גאווה. המפקדים שלי אישרו לי לצאת לאירוע בערב. אני נוסעת ביחד עם מירי ורחלי, שהן גרות ממש ליד הבסיס שלי. הנה העמדת גלחץ. שמה בתוך הגלחץ המגע אלול. קבלו איזה נקי זה הולך להיות. וואה, זאת בעצם המשחה שלנו. שומרת על הנעל. וסיימתי כמו חדש. כבר הראיתי לכם את השירותים, אני אראה לכם גם את המגורים. זה השלט המקסים שיש בכניסה, וזה החדר שלי עם כל הבנות. הנה ניצנוש שהסכימה להצטלם לוולוג. קבלו מה היא רשמה ליד המיטה שלה. כאן ישנה מישהי עם בעיות שינה קשות, נא לשמור על השקט, תודה. נו, ושמרנו? לא. כמו שאתם רואים, החדר סופר מבולגן. אני לא יודעת איך אנחנו מצליחות לחיות ככה, וזה פשוט שכל פעם מישהי אחרת במשימה. אז אני ישנה למטה, וחברה שלי ישנה למעלה. אני צריכה לסדר את החלק שלי. בוא נעשה את השימי המפורסם שלי. את יודעת מה זה שימי? לא. חבל. שימי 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 שימי. תראו לאן הגעתי, לסטודיו של מירי, לבית שלה יותר נכון. קבלו איזה סטודיו יפה יש לה. היום היא עושה גם ליפן. למי שלא יודע, מירי, אז היא עושה תסרוקות ושיער ומה שבא לכם, תספורות וזה. אז בואו אליה. יש לך כרטיס ביקור? הנה, בבקשה חברים. טוב, אנחנו היום עושות פן. מרגיש טוב. כן, חפפתי אותו. וואי, איזה נעים הוא. תודה. איך אני אוהבת שעושה את זה? וואי, זה מהמם ברמות. איך סידרת לי את הפוני יפה? תודה. איזה יפה היא עשתה, נכון? רק אני שלם אלה. לא נכון. מה, ממש יפה? אני היום מזדהה איתך. וואי, נכון. תראו את הקרבית שלנו עם החולצה הצבאית. איזה איפור יש לנו כאן. מי זאת הדוגמנית הזאת? איזה דוגמנית. אנחנו מתארגנות בסלון קלות של מירי. אם אתן קלות, בואו. כן, איך היא פרעה אותי אחרי לחתונה? וואה, זה היא פרעה אותך? מה? לחתונה שלך? מירי, היא פרעה אותך? ברור. די, מושלם. מאפרת, מיכל. לא ידעתי את זה, חשבתי היא רק עושה שיער. לא, היא מאפרת, מסרקת, עושה הכל. שי, בוא נו. תקעה אותי בשלוש שעות. די, האיפור שלך היה טיל. קבלו איזה לוק. של בנדנה. וואו. עכשיו, וואי, בא לי עכשיו לשים בנדנה. יאללה. עכשיו היא עושה שיער. הופה. זה הלוק של רחלי. אני באתי 9 באב. למה? לא, ואני. זמן האיפור. שאני אתה שאת לא לוקחת אותו. למה? מה, את לא מביאה לה איפור? לא, היא לא מביאה לי קמצנית. למה ככה? מקוש, תביא לי את נטשה, מביאה לי את שיינשיין. היא רוצה שאני אביא לה עודם של איזה 200 שקל. 8:30 בערב, ואנחנו ממש עוד שנייה מגיעות. מתרגשות? ממש. אתן הייתן צריכות להיות בגמר. נכון. ולנצח. אבל לא נורא, הפסד שלהם, ואני אומרת, המרוץ אולסטארס, אתן לוקחות. אני נהגתי, אני ניווטתי, היא רק העלתה אנשים ובכתה להם. וואי, וואי. שתדעו שאמרתי לאלרום שאם יש משימת גובה, אני גם עושה, אפילו שאני מפחדת. באמת? כן. למה את לא מצלמת?
אמר, זה לא איך בק לבושה את המדים שלך? הראתי, זה... תודה נשמה. הייתי בדרך. די, טעית. מה היא אמרה מקודם? לא נכון, טעית בדרך? כן. נאחר ולא נגיע לנקודת סיום, ויהודה ייחס עלינו. איזה שווה, רוניתי ל... חזרת ללמד, נכון? יפה, איזה מורה לאזרחות שלנו. מה את חושבת על הלוק שלי? אני חושבת שהצבא הגנה לישראל ותפארתו. זה הלוק הכי יפה מכל הלוקים שיהיו שם. כן, יאיה. עוד מעט הולך להיות אן וליבה בול. זה יעלה באיחור, אז כאילו. אן וליבה אלופות. הם כבר יודעים מי ניצח. אין פה כוח נשי. אין. לא, אבל הם באמת, אלה הכי, הם מגיע להם הכי הרבה. כן, ברמות, הכי מגיע להם. הכל בידיים, הכל בקלאס. באמת, הזוג הכי חזק בכל התוכנית. ממש, הם גם מדהימות גם. מזל טוב, מזל טוב! ביי! הגענו ליד. במעלית! יאללה, הגענו סוף סוף. ישנו פה הישרדות, ממש הישרדות. שעה חיפשנו את זה כאילו זה נקודה במרוץ. יפה, וואו, תראו איזה יופי. קבלו את הלוק של ירין. זה ממש כאילו את תומכת במישהו. אותי, עזבי. את המטורפת ששומרת עלינו ואין מה בעולם. די, תודה. רגע, שנדבר על זה, את תומכת בזוג. מה? הלבוש. מה? מה, זה לא ברור? זה ברור, זה שקוף, גם אנחנו. כולנו מגיע להם, כולם. אבל אני פמיניסטית חיים. גם אני. ואני, האמת, אני כמוך. גם אתה? כן, חד משמעית. לכולם מגיע, אני מחכה את כולם. אנ וליבה בול. מתאימה לך. אין מה לעשות. מקווים שניצחתם. אמן, אנחנו יודעים. וואו, איזה לוק. אני הגעתי איתם בכלל. כולם עכשיו מתחילים להגיע. כמו שאתם רואים, סופר עמוס כאן. יש כאן פפראצי, תמונות, עניינים. עכשיו ספיר וליאור מצטלמים. יא, אחות של אן ולי באה באדום, ושנדבר על זה שהיא דומה להן ברמות. הזוג המלכותי. הזוג המלכותי. האחיות הכי תותחיות בעולם. איך זה להגיע לגמר? וואי, אני מודה שאני בהלם. כאילו, היה לנו שנה לעכל את זה, וזה מגיע. מטורף. מגיע לך, לכם, ברמות. ונחיה ונראה מה יהיה. הזוג הכי מפתיע, באמת. הזוג הכי, באמת. אתם קוראים מצחוק. וואי, הפוני קופץ לי. ידעתי שזה יקרה. אני רוצה אוכל. יאללה, אני רעבה. אני הגעתי ממש רעבה מהבסיס. רציתי סושי, אם להיות כנה. די עם הסושי. וואי וואי. הכל נראה סופר מפתה. נראה לי אני אקח את זה. זה נראה וואו. יאללה. היי קרן. אה נכון, את אשתו של אבישי. וואי, אומייגאד. אימאלה. וואי, היית עושה את זה? וואלה, הייתי חייבת לעשות את זה. היינו עושים את זה. בשביל מיליון הייתי עושה. אנחנו יושבים לנו כאן על הספה. מאחורה יש את הנוף של פתח תקווה. אנחנו פתח תקווה. לא תל אביב. עיר מולדתי. איך בינתיים הפרק? מטורף. עכשיו יש פרסומות, כל הזמן יש פרסומות. עכשיו ליאור וספיר מתקשים מאוד בבנג'י. וואי, זה קשה, תקשיבו. בדיוק דיברנו על המשימת בנג'י, שכאילו היינו עושים את זה, אבל אני אישית הייתי כאילו צורחת את החיים. קל. אימא ל... הוא אמר שזה צ'יפס. בואי, את לוחמת. כן, זה צ'יפס. לא קשור, אני לא לוחמת גבעים. אין מה לעשות, זה בלחץ. בלחץ לא עושים באוויר. למה? אין גובה? יש גובה, אבל אתה יודע, אני לא מתעופפת. לא היה לך כלום עם גובה כל השירות שלך? היה. מה הכי גבוה? וואי, לא זוכרת, היו כל מיני אתרי הרס כאלה גבוהים. אבל לא משנה, קיצר, מה אתה אומר? איך זה מרגיש לא להיות... בגמר? כן. וואלה, בסה. הייתי רוצה מיליון שקל. יש לך אולי לתת לי? וואלה, אם היה לי לא הייתי... מיליון מיותר. איך זה מרגיש לא להיות בגמר? צובט הלב של החיים. נראה לך, הייתם עושים את הבנג'י, את והחסתי? כן, את היית עושה. אני נורא בעניין, אבל אם אתה... שהצופים יעריכו. מעריכים אותי, תשלח טוב. וואי, ממש, הלוואי יכולתם להריח דרך המסך. הכל טוב, חיים שלי. תוריד את זה, מלך. הכל בסדר, כפר עליך.
כמה לעשות. וואו. אנחנו מקום שלישי. וואי, זה מטורף. וואו, וואו. הגיעו המתוקים. אוו, מה בא לי? זה נראה טוב. היא מצליחה, היא מצליחה. יואו! יאללה, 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 יאללה. אומייגאד, אומייגאד. לא פרסומת, לא פרסומת! מה? יואו! פרסומת! נו! אנחנו ביום שאחרי, אני אתמול ישר אחרי הגמר חזרתי למילואים מן הסתם, ישנתי שם, עשיתי משימה, מה שאני צריכה לעשות, והיום הרשו לי לצאת לעוד כמה שעות מהבסיס. הפעם זה הלוק שלי, אני על חצי בית, בלי נשק, השארתי אותו בבסיס. בכל מקרה אני ממש מתרגשת, כי עכשיו אני בדרך למסיבת סיום של המרוץ, או יותר נכון חגיגת הניצחון של אן ולי, ואנחנו הולכים מה זה להרים להן. שלום! איזה יפה! הוא הגיע פול מתי שהגענו. כולנו הגענו ראשונים. איזה תיאום. איך ידעתי שהגענו? וואי, אנחנו ראשונים? ביפי, אף אחד לא הגיע. הגענו לפני אן ולי. אנחנו זכינו, לא הם. זהו. בטח כולם ידפקו איחור אופנתי. בדוק. אנחנו... ראשונות. בדיוק. זכינו במיליון. ממש. וכל הרחבה שלנו. אז אל רום מלמדת רחלי איך להזיז את האגן. מה, רונית, יאללה, בואי, מה יש לך? רונית בא. בואי. יאללה, הנה היא באה. תביאי גם את שחר. בואי, בואי, בואי. אני לא יודעת את המילים. העיקר למרוץ כולם הקדימו. מה קרה? חצי שעה כבר, 40 דקות איחור. מה נסגר? חיים. לי חוגגת היום יום הולדת. שבוע הבא. שבוע הבא. וואי, איזה הוא יפה. היא רק בת 25. אומייגאד, הצעירונת שלנו. איזו פצצה, אימא, זה. אני אהיה מיליונרת היום. חצי, אבל לא נורא, הכל טוב. יאללה, תפיל. יאללה!